היום זין אדר, אני חושב על משה רבנו. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא נתן לו רק להסתכל, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. משה אומר, אני מתחנן, תן לי להיכנס לארץ הזאת. הוא לא נכנס. היום זין אדר, יום פטירתו של משה רבנו ויום לידתו של משה רבנו. ואנחנו מטיילים והולכים ואומרים, משה רבנו, אנחנו הילדים שלך. הבאת אותנו לארץ. משה רבנו, תתפלל בעדנו, ארץ ישראל צריכה אותך, שצריך להיות יפה, אוהבת ולא מדממת, בשמחה תמיד.